מי שמצא פעם כסף על הרצפה, תמיד ילך עם המבט למטה. כשמסתכלים למטה, תמיד מגלים שלמדרכה יש סיפור משלה. בכל מקום יש לכלוך שמספר מה היה שם לילה קודם. אני מסתובב ונותן לדמיון שלי לעבוד. מה היה בכניסה הזאת? מה קרה במדרגות האלה? לחצר הזאת קוראים חצר הרב. כי פעם גר פה מישהו שרב עם כל החברים שלו ואשתו, ואז רצח אותם. איך שנכנסתי, הבנתי שהייתה פה פרטייה הלילה, ואז ראיתי את שירן בפעם הראשונה. היי חתיך, אתה רואה אותי? אני מחכה לך. לא, בוא אליי. אני רוצה אותך עכשיו. בוא לנטלי. אני רוצה להרגיש אותך. אני רוצה לעשות לך טוב מות. בוא, שירן תעשה לך ז'בובי. סקסטייל, שלום. סקסטייל? זה מעבר לפינה. אז הלכתי לקבל ז'בובי. שלום, אני מחפש את שירן, או נטלי, או אפילו מרינה. זה יום המזל שלך בובי. הן כולן בחופש. בוא, אני אעשה לך ז'בובי. אוקיי, היה לי כסף בכיס, ולה היה משהו מיוחד בעיניים. וזה יעלה לך 100 שקל. היי ליזי. הלו דן, תשמע, אנחנו עושים פה מגבית למען ילדי הפליטים. לבזבז כסף על זונה זקנה? מה חשבתי? גם פתאום היה נראה הגיוני שכסף מהרחוב ילך לפליטים מהרחוב. טוב, וגם אף זונה לא הייתה יפה כמו ליזי. אמנם יכולתי לקבל ז'בובי מיידי וליזי ז'בובי לטווח ארוך, אבל היה עוד משהו בליזי. היא הייתה העורכת שלי.